המכונה שלי עושה פה רעשים של גוססת. או יותר נכון המשאבת מים. יש איזה רעש, משהו מפריע לה. מכונת כביסה בת 25 שנה, 27 בלה סופר של AEG. ופעם באיזה שנה, בגלל שאני עושה מצעים של הכלב ושטיחים וכל מיני דברים כאלה במכונה, אז מהשערות משאבת מים לא אוהבת את זה, הן נתקעות בפנים. אז צריך לפתוח ולנקות את המשאבה, ובתחזוקה נכונה אני לא מוצא טעם להחליף אותה. היא אומנם לא נראית הכי טוב, אבל היא עובדת פצצה. טוב, בוא נעשה לה טיפול. טוב, אין מה לעשות, יצא מים מלוכלכים. וואי, כמה ג'יפה. טוב. זה הסיבה חלק מהסיבות שהמכונה לא מוציאה מים. תכף נראה מה יש בפנים. את זה אני שוטף טוב טוב מתחת לברז, נעשה את זה נקי. שימו לב לכיוון של הגומיה, יש לזה כיוון. בואו נראה מה יש בפנים. לא, המשאבה עצמה בסדר. אני לא רואה שיש משהו תקוע שם והיא מסתובבת. צריך לנקות את זה כמו שצריך. יש פה חור שמכאן יוצאים בעצם המים. אם אתם יכולים להכניס לכאן אצבע לראות שאין פה סתימה, אז זה פצצה. זה נראה בסדר. טוב, נשטוף את זה, נרכיב חזרה. נעשה מכונה אחת, חצי פעולה עם קצת, אני יודע, איזה חצי כוס חומץ. לנקות את כל האבנית. ועד שנה הבאה. ניקיתי את הבפנים, ניקיתי את הפילטר הקטן הזה. ונשים את זה בחזרה.
לסגור את זה חזק כדי שהמים לא יברחו. עכשיו אני מפעיל את המכונה ריקה עם איזה חצי כוס חומץ. וזהו, המשאבה הזאת כמו חדשה. פשוט שומעים את ההבדל ברעש של המשאבה כשהיא עובדת כמו שצריך ומתי שהיא לא עובדת כמו שצריך. גם פה יש איזה צינור שלפעמים מצטבר בו לכלוך. אני לא יודע אם יש את זה בכל מכונה, אבל פה אני שמח שיש גם את זה וגם את זה בגישה נוחה. כל ביקור טכנאי כזה של דבר פשוט יכול להסתכם אם זה מישהו אמין בביקור ואיזה 100 שקל עבודה, ואם זה מישהו לא אמין הוא מחליף לכם משאבה בלי לדבר איתכם בכלל. זהו, כמו חדש. טוב, נפעיל את המכונה. הפעלתי את המכונה. אני רוצה לוודא שסגרתי את זה כמו שצריך. המשאבה כרגע לא פועלת כי המים זורמים פנימה. זה שלב של מילוי, אבל עדיין הם מגיעים עד לכאן, עד הפילטר, עד החור הזה שניקיתי. אז כבר בשלב הזה אפשר לראות אם יש איזה שהם נזילות. אני מחכה שהמים יתמלאו קצת, ותכף אני אעביר את המכונה לשלב של ניקוז מים. אני רוצה לשמוע את המשאבה פועלת. יופי, המכונה סיימה להזרים לעצמה מים. אני אחפש עכשיו שלב במכונה שמרוקן. עכשיו המשאבה שקטה, המים זורמים כמו שצריך. ואין נזילה. סבבה. להתראות בשנה הבאה. עובדת, הנה על העולם, עובדת. צעירה בת 27.